שלום וברכה ידידיי יקרים, במסכת אבות משנה י"ד. הוא היה אומר, אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו ומתי. למעשה את המשנה הובא בפיותיהם של הבריות. בן אומר, אם לא אני עצמי, רגע, בואו נעשה סדר. ברור שאם אני לא אעשה, אז מי יעשה? מי לי? אבל גם צריך לדעת, שאני מחליט ועושה, לא צריך להתרברב מדי, כי מה אני? בסוף האני הזה לא יכול לעשות הכל. הוא צריך להתחיל, הוא צריך להשתדל, הוא צריך לעשות. אבל הוא צריך לדעת שגם העולם משתתף איתו. אז אדם לא יכול להתגאות, לא יכול לחשוב שרק הוא, כוחי ועוצם ידי. ברור, זה שיתוף שלו עם העולם. אם אין אני לי, אז מי לי? פשוט. אבל כבר שאני עושה ומתחיל, שאני אדע שאני לעצמי מה אני. אסיים את המשנה, ותמיד צריך לדעת. אם לא עכשיו, תתחיל לעשות, ויהיה לך סיוע מלמעלה וסייעתא דשמיא, אז זה מתי? כל זמן אדם תוכניות, יומן. אני אתחיל שבוע הבא. אני אתחיל ביום שעה, כי אז נראה לי יותר ככה המצב אביבי, סגרירי. אין חישובים כאלו. צריך להתחיל, צריך לקחת יוזמה. ואפילו אם נראה דברים קשים, תתחיל, משמיים יסייעו לך. משנה שמחזקת מאוד לעשייה. לעשייה, הפך הייאוש חלילה, הפך המצב שאתה אומר, אז מה אני אעשה, אז איך, ומה, כל מיני קושיות ומענות ושאלות. לא צריך את זה. תדע, אם לא אתה תתחיל, אף אחד לא יתחיל בשבילך. ושאתה כבר מתחיל, תדע שלא אתה בטח יכול לגמור את העבודה. בסך הכל יש את הריבונו של עולם, שישלח לך סיוע משמיים, בא לתאר מסעים בידו. גם צריך לדעת. בעשייה, הכלל עולמית גלובלית, זה אתה והמסייעת. וכשאני לעצמי מה אני? ואם לא תתחיל עכשיו, מתי? משנה יקרה מאוד, חשובה מאוד, לדעת את הדברים, לעשות גם אתה וגם להשאיר לעולם את החלק שלו איתך. כל טוב, שלום וברכה.